נכון להיום יש נהירה של עובדים זרים החוצה מישראל. הצורך למתנדבים עולה משמעותית, באמת מיום ליום לרגע לרגע. צריכים עוד הרבה ידיים בחקלאות. הגעתי היום לחמ"ל השומר החדש, פה ממש, מחברים בין הפניות של חקלאים שמבקשים עזרה לבין מתנדבים שרוצים לבוא ולהיות חלק. אנחנו פה עם רועי שהגיע לחמ"ל, ספר על פנייה מרגשת שהייתה. לאחרונה קיבלתי פנייה מחקלאי שצריך דחוף 20 חבר'ה לקטיף תותים, בעצם כל התוצרת עמדה להירכב לו. החמ"ל הוקם ביום כאילו שהמלחמה התחילה, התייצבנו במשרדים. המטרה היא לתת פה סיוע לחקלאים שנתקעו בלי עובדים זרים, הם בעצמם מגויסים. התקשר אלינו ספק הביצים הראשי של ישראל ואמרנו, תקשיבו, אני לא מצליח לספק לצבא את מה שהוא צריך. ישר גייסנו לו קבוצה. איזה תחושות יש לך כשאת מגיעה לפה? תחושה של סיפוק, שאפשר להצליח לעזור לאנשים. יאיר החקלאי שמגדל מלפפונים נתקע בלי ידיים עובדות שהעובדים הזרים נטשו את השטח, ודווקא בזמן הזה, יותר מתמיד, יאיר צריך ידיים עובדות, ולכן הגיעו היום משפחת הפריירים ומפונים מהעיר שדרות כדי לתת לו יד במה שהוא צריך. קשה להשתלט על כל החלקות תמיד ב-100%. ספציפית היום אנחנו משאירים, יש לי חלקה שהייתה אמורה להיעקר. אנחנו רואים את המצב בארץ, אז אני בוחר להשאיר את המזון הזה, את חלקת מלפפונים שהיא בוגרת. אז יש חבר'ה שנקראים פריירים, הם גאים בזה להיות הפריירים שיוצאים לעבודות השחורות ושואלים אותך מה הכי דחוף לך. באמת חוויה מדהימה. אנחנו נמצאים פה עם נער, ולמרות הגשם שיש פה מסביב, אנחנו ממשיכים לעבוד, ממשיכים פה ביום עבודה. נער, ספרי כזה טיפה על עצמך, מה את עושה פה, למה הגעת? אני ממשפחת הפריירים, ובאמת באנו לעזור כמה שאפשר ולצאת רגע מהמסך ומהחדשות, לעזור לחקלאים שאין להם כרגע עובדים. אנחנו לא מוותרים על שום חקלאי, שום שטח, ואנחנו צריכים להתרכז עכשיו בצמיחה ובמה אנחנו עושים מפה כדי להרים את עצמנו. למדנו שלחקלאים יש קושי בעבודה, עבודת אדמה זה ערך מבורך שחסר היום. התרומה הזאת שאנחנו נותנים, אני חושב שזה מאוד חשוב. אם לא נבוא ונתנדב ולא נעשה, אז באמת יכול להיות שהתוצרת הישראלית, כאילו החקלאית, תיעלם. וצריך לעזור להם בתקופה הזאת ממש. אף חקלאי!